בקיץ 1967 התגייסנו במסגרת גרעין נחל של בני עקיבא. חג ה-20 של המדינה הוא אולי יותר מכל חגה של ירושלים השלמה. זה היה אחרי מלחמת ששת הימים. מאוד החזקנו מעצמנו. מל, מל, מל. היו שם תחושות של אופוריה. אני לא הייתה לי אופוריה. לא, אף פעם. לא יודעים מה קרה, הגגיל עצמו, שקיבלו אותי. הם לא, אתם שלא היינו רוצים להתקבל עליו היום. אף אחד לא הכיר אותם, מי הם בכלל. פשוט היינו גזענים, בלי לדעת שאנחנו כאלה.